אז אני אדבר... בצורה מסודרת, כאילו. אז יש לנו פה את הפורטל של ה-PVD שישמש לניהול רופאים, אוקיי? אז דבר ראשון אנחנו נתחבר לפורטל ונעשה לוגין. ככה הפורטל נראה. יש לך פה מצד שמאל את החילוק קטגוריות של All, Recent ו-Unlabeled, ש-All זה אומר כל החולים הקיימים כרגע, Recent זה כל אלה שהיו להם סשן בשבעה הימים האחרונים, ו-Unlabeled זה כל החולים שעדיין לא תהיגו ודורשים טיפול. אם אני לוחץ על Unlabeled, אני רואה אותם כרגע לפי הסדר של ה-Recently, נכון? נכון. גם כשאתה לוחץ על Unlabeled, אתה רואה אותם לפי הסדר של מי שהיה לו סשן הכי אחרון. כאילו יוסי היה לו הכי אחרון. אז בוא תיקח דוגמה, בוא נעשה דוגמה, כאילו... עכשיו לחצתי על All, נגיד אני רוצה, לא יודע, את יוסי, אני יכול גם... לא, אני רוצה להפך, אני רוצה בלי חיפוש, אני רוצה שתראה לי שאני ממש מגיע לבן אדם, שאני רוצה כרגע להגיע אליו. נגיד תיקח Unlabeled, שזה מה שמעניינתי כרגע. כולם Unlabeled כרגע, אתה רואה ש-All ו-Unlabeled יש להם אותו מספר. כן, נכון, לא משנה, תשים Unlabeled. כן, ואז נלך על יוסי נגיד. ואז יוסי הוא האחרון, נכון? הוא תמיד לוקח אותי ישר לסשן האחרון ומציג את הגרף. מצוין, יפה מאוד, יפה. עכשיו הוספנו אופציה גם לעשות זום. נגיד אתה רוצה עוד את הקטע הזה, אז אתה גורר פה, ואז הוא עושה את הזום, ואתה יכול לעשות את זה עוד פעם ועוד פעם, ואז אתה יכול לראות ממש את כל הסיגנל הזה. אוקיי, זה הדבר החדש שהוספנו, ואתה תוכל לראות את כל הנתונים גם שמופיעים על הגרף, אוקיי? יש אופציה ליצור פציינט פה, אוקיי? ואז יהיה... רגע, בוא נשאר רגע פה, אשרף, רגע, לפני שאתה הולך לפציינט, בוא נלך פרה. כרגע בוא נסתכל, כרגע... רגע, כן, אני רק להמשיך להסביר, אז אוטומטית הוא תמיד בוחר את הסשן האחרון, אוקיי? אבל בעיקרון יש פה טיימליין, שאתה יכול לגרור אחורה וקדימה כדי לראות את כל הסשנים, ואומר לך כמה סשנים יש לבן אדם, נגיד פה לבן אדם הזה יש רק סשן אחד, אבל אם נגיד נלך לשמעון, אבוטבול, אתה רואה שיש לו 58 סשנים, ואני יכול לדפדף בין הסשנים ולראות את כולם, נגיד אני רוצה לראות את הסשן הזה, אז אני לוחץ על זה, ואז גם הסשן הזה נטען, או שאני יכול לחזור אחורה נגיד ולראות עוד סשנים. מצוין, בוא תעשה סשן מסוים שנוכל לנתח אותו לרגע. כל הסשנים נגיד, יש פה... נבחר סשן שהוא קל לנתח אותו נגיד, שאתה רואה את ההפסקות בצורה ברורה. יוסי, אז נלך על שמעון. לא, שמעון, קח שמעון אבוטבול הזה, מה שראיתי, יש לו הרבה סשן. והנה, הוא בחר את הסשן שיש פה הפסקות וכאלה. יופי, מצוין. עכשיו בוא תעשה נגיד זום על משהו מסוים, נגיד השלישי נגיד, שאתה רואה שהוא קצת מזוהם. פה? כן. אז אנחנו עושים ככה. איך אתה עושה את הזום רק על הדבר, כן, אוקיי. אתה גורר. לא, אל תגרור יותר מדי, אני לא רואה את התמונה עכשיו, אתה תחזיר בחזרה. אוקיי. עשית יותר מדי, אל תעשה יותר מדי, תעשה משהו שאני רואה את המסגרת. לא, אתה צריך לסמן אופר, זאת אומרת לסמן מאיפה... תסמן, אז זהו, אבל תסמן רק סשן שהוא מעניין אותי, רק את החלק הזה, מפה לפה? מפה לפה, בדיוק ככה, כן. שקצת לפני הירידה וקצת לפני העלייה. אתה עושה ככה וגולל עד לפה. זהו, אוקיי, תראה לי את זה רק, כן. יפה מאוד. וגם אתה יכול בגלגל של העכבר לעשות, כן? הכל טוב. עכשיו תגיד לי, אני יכול לראות איפה עכשיו מה שחסר לי, תראה לי את הזמנים. אני רוצה לראות כמה זמן זה האדום לקח פה. איפה הזמנים? כרגע, או שיש לך פה את הטבלת סטטיסטיק שעוזרת לך, רגע, חוץ מהטבלה, רגע, דקה, הסטטיסטיקות... כרגע... תראה טיפה למטה, רגע, אשרף, תראה טיפה למטה. כן, לא צריך לרדת למטה. אוקיי, לא, אני רוצה לראות, הנה, אתה רואה. אני רואה פה יפה, תסתכל, יש פה 7.25. כן. אני רואה את זה 7.40 יפה, ותלחץ על... 7.40, ואתה שם פה גם את הנקודה 7.25. 7.25, יפה. 15 שניות. מה שחסר לי, נגיד כדי לראות את הסשן של הזמן הזה, חסר לי כמו מחשבון קטן. אם אני שם כרגע בצד מחשבון קטן, אני עושה 7.40 פחות 7.20, אני מקבל את הזמן של הסשן. 15 שניות במקרה הזה, בדיוק. אוקיי. ואז בנוסף יש לך את כל הטבלה שאפשר תמיד לשפר אותה ולהוסיף אליה דברים, שהיא מכילה את כל הסטטיסטיקה. אז בוא נראה רגע את הסטטיסטיקות. עכשיו רגע, הסטטיסטיקות מתייחסות לטבלה הזאת, אז בוא נבין את המשמעויות של הסטטיסטיקות. מה יש לנו פה כרגע? יש לנו פה average leg distance, זה אומר כמה הוא הלך מבחינת מרחק, אוקיי? בהנחה שיש לו 4 קילומטר, שהוא הלך ב4 קילומטר לשעה. אז הוא הלך מרחק איפה? מה זה ה-118? באיזה יחידות זה?
מטרים, רשום פה מטר, אתה רואה? אוקיי, יפה. זה מה שרציתי לראות. אז אני רואה שהוא הלך 118 מטר? איפה? לא הגיוני. 118 מטר, כן. משהו לא הגיוני. ללג, לא כל המרחק, הלג. זהו. אז איזה לג מתוך השלושה? מה שאני עומד עליו עכשיו? זה האברג' עופר. ממוצע של כל הלג. הבנתי. אז רגע, אז מה המשמעות של לג, הרי הוא נח בזמן הזה, אז מה המשמעות? רגע, זה הלג ההפוך, הלג של האחד או הלג של האפס כרגע? הלג של האחד. הבנתי. הלג של האחד הוא הלך בממוצע, עד שהוא היה צריך מנוחה, בממוצע הוא היה צריך ללכת 118 מטר. הבנתי, יפה, הלאה. בדיוק. יש גם duration, זמן שהוא לקח ללג, אוקיי? זאת אומרת, הוא הלך 118 בזמן של 106. ממוצע, כן. כאילו, אז באיזה יחידות זה? זה בסקנד? כאילו הוא הלך במהירות של מטר בשנייה, כאילו בערך? משהו כזה. מה? כן, משהו כזה. אוקיי. מה זה average pause? זה אותו דבר רק לגבי האפס. הלג האפס, הבנתי. זה ה-average pause duration בסקנד. לייבל זה, אתה יודע מה זה, הלייבל כרגע הוא... עוד לא תייגתי אותו כרגע. אני תכף אתייג אותו ואני אראה לך את זה. תעבור הלאה. מדיאן לג דיסטנס זה אותו דבר, פשוט המדיאן של הלג, אוקיי? במדיאן לג דיוריישן אותו דבר רק הזמן. רגע, עוד פעם, רק לגבי ההגדרות, הלג זה האחד והאפס ביחד או רק האחד? לא, רק האחד, עופר. פוז זה אפס, לג זה אחד. מה? הפוז זה אפס ולג זה אחד. אוקיי. אוקיי? אז יש לנו גם אותם ערכים שיש פה, רק מידיאן, אוקיי? במקום אברג'. אוקיי, מה נותן לי המידיאן? אני לא יודע, זה הסטטיסטיקה שאתם ביקשתם שנציג. לא, אני יודע, אני מנסה, אני מכיר את כל הנתונים, אני מנסה רק להבין מכאן, מתוך מה שאתה מדגים לי, אני מנסה להבין את ההיגיון של הלוגיקה. המדיאן הוא פחות מסנן לך את הרעש, הוא נותן לך מן פרספקטיבה אחרת למה שקיים לנו פה. וכאילו בנוסף לאברג' גם מידיאן, אתה מבין? אוקיי, בסדר גמור, אין בעיה. החישוב של המידיאן, מוצג לי, אני מנסה להבין רגע את הערכים, אוקיי, אחרי שגמרת את הזה, אוקיי, יפה, הבנתי. אתה רואה את שלושת הערכים שראית כאברג', אתה רואה גם כמידיאן. אוקיי, הסטטיסטיקה ברורה, אוקיי. בדיוק. עכשיו יש לנו גם number of pauses, שזה כמה עצירות הוא עשה, ויש לנו 4 עצירות בסך. מאוד חשוב, יפה. peak distance, זה מה המרחק הכי ארוך שהוא הלך, אוקיי? הבנתי, הלג, כן? לפני שהוא עצר, בדיוק. הלג הכי ארוך. הלג הכי ארוך, הבנתי. הזמן, כאילו. הזמן שלו. ויש לנו כמה אחוזים. צריכים לרשום שזה לג, אבל אשרף, פיק דיסטנס, פיק לג דיסטנס. ברור שדיסטנס הוא לג. כי דיסטנס זה מרחק שהוא הלך, אם הוא עצר, אז אין מרחק. הבנתי, אוקיי. טוטל לג זה כמה אחוזים הוא הלך בסך הכל, שזה 90.34%. שזה המספר שלפיו אנחנו גם מקבלים את ההחלטה בסוף, נכון? נכון, ויש לנו אותו דבר רק בדקות, שזה 8 דקות בערך הוא הלך, מתוך 10. אוקיי. ויש לנו, ואז הוא total pauses באחוזים של 9.66%. הבנתי, זה משלים את ה10% כאילו. בדיוק, זה משלים את שני הערכים שלמעלה. ברור. וטוטל פאוז במינט, הבנתי, אז רק יש לך את זה גם באחוזים וגם בדקות. אוקיי, יפה. איזה עוד נתונים יש? או שזה פה גמרנו? זה הנתונים. עכשיו נגיד... כרגע, רק תן לי להבין, כרגע אין לי עדיין איזשהו מחשבון ואין לי גם סרגלים כרגע בשלב זה. אין לנו סרגלים ואין לנו מחשבים, אין לנו גרף משוכלל כרגע. אם יהיה צורך, אז אנחנו... הבנתי, לא, זה בסדר גמור כרגע. עכשיו בוא נעשה עוד פעם, תעשה איזשהו פוקוס על איזשהו לג, נגיד על הלג הראשון. אוקיי, נגיד... הפאוז הראשון, כאילו, לא הלג, סליחה. אז נעשה ככה. תראה לי איך אתה מסמן אותו, כאילו קצת לפני, קצת אחרי, הבנתי, אתה יכול לערוך את זה עכשיו אם אתה רוצה טיפה קצת יותר או פחות? כן, אתה רק גורר אופן. יש לך גם בגלגל זום אין, זום אאוט, כן? הבנתי, עכשיו תעמוד על הערכים המעניינים, שאתה יכול לראות מה קורה בהתחלה, מה קורה בסוף. דקה 43, ואז דקה 59. אתה יכול לתת לי כאילו ערכים פה ביחידות כמו שביקשתי, נגיד שזה יהיה במינץ או בזה מה שביקשתי כאילו, שזה יהיה ברור שזה זמן? תשמע, אפשר לעשות את זה, אמרנו שזה קצת ידרוש, לא קל לעשות את זה, אבל בעיקרון, ברור שזה במינץ, כן, כי אנחנו יודעים שכל הליכה היא 10 דקות, אבל אפשר להוסיף את זה, אבל... אוקיי, הגרף, אני רק רוצה שיהיה ברור, הגרף ב-X, איפה אני רואה, הנה, כתבת טיים זה ברור שזה במינץ, אני רואה את זה למטה, אם אני רואה את כל הגרף באמת אז אין בעיה, לגבי הציר ה-Y,
מה אני רואה ובאיזה יחידות? זה הערך של האקסלומטר. באיזה מנורמל. יחידות? מטר לשנייה בריבוע? אין לי יחידות, זה מנורמל. אז תרשום באחוזים או במשהו. במה זה נורמל? למה? אני לא זוכר. אור, אתה זוכר אם האקסלומטר שלנו מנורמל? שאנחנו מציגים אותו. לגרביטי? כן, הוא... לא, בעצם הוא לא מנורמל. מנורמל ליחידות של G? אני רוצה כן, להבין נראה מה לי אני רואה. ליחידות של G, כן. אז מה, הוא הלך פה נגיד 4.5 G, הכוח זה שלי ההיטל, פה. נראה לי שזה ההיטל על הגרביטי, אוקיי? כדי שזה קשור לעניין של... אוקיי, אז זה ביחידות של G כאילו, נכון? כן, כן. אז רק תרשמו את זה, זה חשוב שזה יהיה רשום ב-value, בדיוק כמו יש לי שרשמתם כותרת בטיים. אין כמו בעיה. שרשמתם בטיים, שזה במינטס, בסדר? תרשמו את היחידות של ה-value. בסדר גמור. אז אוקיי. עכשיו נגיד הרופא ראה, הוא החליט, הוא קבע שהבן אדם הזה הוא PVD סביר, נגיד, אוקיי? בוא נגיד שהוא החליט שזה PV תרשום, כאילו תקטלג כאילו לצורך העניין. הוא רצה לקטלג שזה PVD סביר, אז הוא לוחץ על פה, וכמובן שהוא מקבל גם confirmation אחרי זה שזה בוצע. יש לו, למעלה, לצורך העניין, זה כזה פשוט, אין לו, אתה לא שואל אותו are you sure, are you פה, are you שם, כי זו החלטה גורפת. תמיד אפשר לשנות, ואופר, אתה מקבל פה למעלה, תסתכל עוד פעם, אם אני אשנה, נגיד מודרט, אתה מקבל פה למעלה הודעה שזה בוצע. זאת לא פעולה בלתי הפיכה שצריך confirmation. לא, הבנתי, אבל מצד שני אני כאילו מנסה... אני אגיד לך מה, כי זה כמו איך אני דואג, רק שנייה, רק תקשיבו רק לשאלה, אני רק רוצה לוודא שאני לא מזהם את הדאטה, כי כל החלטה בתיוג היא סופר אקוטית. טעות בתיוג זה מזהם לי את כל הדאטה, כל הנתונים מזדהמים. שמע, מה שאתה אומר פה זה טעות כאילו של מישהו שבטעות בחר פה משהו, אבל זה... כן, הוא מתבלבל, הוא לא שם לב, כי זה כזה קטן, אני בקושי רואה בכלל. אתה רואה כי זה המחשב שלי, אבל הוא הרבה יותר גדול במסך רגיל. בוא ננסה ונראה אם צריך confirmation אפשר בכלל. כן, אם נראה שצריך עופר... אני הייתי רוצה לפחות, אני הייתי רוצה שתשימו פה שאלה, משהו כמו are you sure כדי לוודא... אני אגיד לך מה. לא הייתי רוצה בהחלטה כזאת פשוטה, אתה יודע שהתיוג יהיה, לחצת נגמר, אני רוצה פה שיהיה איזשהו תהליך, עוד משהו אחד לפחות בהחלטה, כי זה נורא חשוב, תקשיב. לא יהיה דפקת זרקת. אני חושב שנשאיר את זה ככה, אני אגיד לך גם למה, כדי לחסוך כמה שיותר שלבים בסיפור, ואני לא חושב שיש פה משהו שהוא... אבל תקשיב, אם נראה שיש צורך... מה הבעיה להוסיף are you sure? מה הבעיה להוסיף are you sure? אין בעיה, אני חושב רק שזה כרגע מיותר. אוקיי. בסדר, כל פעם שמישהו יגלול פה, הוא יצטרך לראות את הדיאלוג הזה, זה מעצבן. מה זה כל פעם שיגלול? זה ההחלטה הכי אקוטית שיש. מה זה נקרא מעצבן? אני להפך, אני רוצה לוודא שאנשים לא נכנסים לטייס אוטומטי. שלא מישהו עושה את זה בקבלנות. אסור שיהיה דבר כזה בקבלנות. כל אחד פה זה זהב. כל טעות שאתה מכניס פה, כל טעות שאתה עושה, אתה מזהם את כל הדאטאבייס. אתה לא תוכל בחיים לעשות Deep Learning אם יהיה לך דאטאבייס מזוהם. אין בעיה. זה כל הרגישות של ה-Deep Learning. אתה יודע מה, ברגע שהוא לוחץ, אני יוציא confirmation dialog כמו זה כזה, ואז הוא יעשה confirm, ואז יתבצע. בדיוק ככה, זה המינימום, אשרף, זה המינימום, כדי לוודא שהבן יודע מה הוא עושה. רק תנאה אותך עוד משהו, אז נגיד שבחרתי PVD סביר, תסתכל שה-unlabeled הופך מ-22 ל-21, כי זה אומר שמישהו מה-22 כבר תויג, אוקיי? עוד פעם. הוא היה, נגיד הוא היה ב-unlabeled, אתה רואה שב-unlabeled היה 22 אנשים. הבנתי, ירד. ואז הוא ירד כי הוא כבר טופל, הוא לא נמצא שם ברשימה הזאת. יפה מאוד. זה בעיקרון אבל למה זה לא... רגע, תתייג אותו רגע שנייה. אני רוצה לראות שבעול. בעול נשאר 22. כן, זה מה שאני רוצה לראות רק. ברור שנשאר 22. אוקיי, יפה. אבל למה ה-recent יתאפס ל-0 עכשיו? לא, recent לא קיים, כי כל האנשים שיש לנו הם אנשים ישנים, מאז הסטודנטים. הבנתי, אז גם לא היה recent מקודם, לא היה נדמה לי שראיתי recent בהתחלה. לא, זה היה בשביל ההצגה, אבל אין לנו סשנים שבוצעו בשבע ימים. הבנתי, זה ברור לי. אוקיי, הלאה. זה יפה מאוד. יש לנו בעיקרון. מה? זה מה שיש לנו בעיקרון. עכשיו בוא תסביר לי מה זה, תסביר לי איך אני מזין, איך אני פותח, אתה רואה את הג'נדר, מייל, ברט, כל זה, בוא תסביר לי איך אתה מזין את זה, איך אתה פותח סשן חדש. בעיקרון, ברגע שלנו קליינט ואנחנו נתחבר עם מי שצריך להתחבר, אז יש לנו פה כפתור עד, אוקיי? שפה אתה יוצר פציינט. יש לך פה ID, אוקיי? שאם אתה משאיר אותו 0, אז זה יוצר ID אוטומטי רנדומלי,
אוקיי? ואם לא, אתה יכול להכניס תעודת זהות או מה שבא לך, בסדר? הבנתי. יש לי פה את השם, נגיד אני יוצר מולך עכשיו פציינט, נקרא לו עופר, אוקיי? אני בוחר שהוא מייל, ואני בוחר שנת לידה, נגיד, לא יודע, 20/12/1900, אוי, איזה טריקי השאלה הזאת, אבל סבבה. 92, יאללה, תהיה מבסוט, וואלה, נתן לי מחמאה, יליד עכשיו 76. עכשיו אני לוחץ על קונפרם, אוקיי? ותסתכל איך העול עולה ישר ל-23, כי יתווסף פציינט. כן. ומה שבפועל אמור לקרות פה זה שנציג לך לינק על המסך, שתוכל לשתף אותו עם החולה שיצרת, או עם הפציינט. לא, אני רוצה לראות כאילו את התהליך שאיך מפה התחלתי workflow. זאת אומרת, אני רוצה, כי הרי למעשה מה שאני מחולל פה, אני מחולל workflow זה נקרא. מה זה workflow? אני פותח תהליך. אני פותח תהליך, כי זה לא נגמר פה. עכשיו למעשה פתחתי, ואני רוצה גם לראות שיש את הקשר. בוא נניח שאתה אין לך בקליינט של הסמארטפון, אני מוותר על הקטע של לפתוח רופא. בקליינט יש רק לחולה, זאת אומרת, רופא תמיד יש לו רק פורטל, ולחולה יש רק סמארטפון. זאת אומרת, אין כרגע מצב שלרופא לא צריך אפליקציית רופא. לא צריך אפליקציית רופא, זה מה שאני טוען. אני רוצה רק לוודא. יופי, אז הרופא נכנס, אוקיי? הוא רוצה להוסיף פציינט. הוא לוחץ על העד הזה. אני רק רוצה שתראה לי, תקשיב מה אני רוצה לראות. אני רק רוצה לראות שהשיוך מבוצע. זאת אומרת שה-ID שעובר הוא כזה, ה-ID הוא כאילו מוצפן, זה קוד מוצפן נגיד בין 10 ספרות, זה לא משנה. כן, כן. אבל ה-ID יודע בסוף היום לקשר בין מה שפתחתי לבין מה שהאפליקציה סיפרה לי דאטה. אתה מתכוון ללינק שמונפורט מייצרים, כן, נכון? כן, בדיוק ככה. עוד אין לנו את זה. עוד אין לנו את זה, הבנתי. אין לנו את זה, ברור שאין לנו את זה. ונניח שאנחנו היינו עושים את זה בעצמנו, כרגע רק באנדרואיד, אז זה לא בעיה, נכון? כן. צריך לראות איך יוצרים את הלינק הזה שמתקין... רגע, אבל תשאל את אור יש לו ניסיון בדברים האלה. אור, בוא תגיב על זה אתה. אתה יודע איך יוצרים את הלינק הזה שמוריד את האפליקציה עם כל הפרטים שכבר הרופא הזין, כאילו שהם... לא, תקשיב, תן לי לנסח את זה, זה נורא פשוט, אשרף, תן לי לנסח את זה. בתוך הלינק אתה למעשה מעביר פרמטר של סוג של ID. בתוך הלינק עצמו... אני מבין, כדי שכשהאפליקציה תותקן, אז היא לא תותקן בתור ונילה, אלא תותקן עם הגדרות מסוימות שהן ספציפיות. בדיוק ככה. ואז האפליקציה צריכה לדעת שבתוך הלינק בחלק מסוים יש למעשה איזשהו ID, כדי לשייך דאטה שיגיע מקליינט ל-ID שיגיע לפורטל. זה כל מה שאני רוצה רק לוודא. עכשיו, בהיפה סרבר זה משהו מובנה בהיפה סרבר? או. מה? בהיפה סרבר. סרברים כאלה, אתה יודע, שמתאימים לעולם הרפואי, זה כבר משהו מובנה? כן, היפה סרבר יש ל-HBT, אני יודע מה זה היפה סרבר. אני יודע, אני רק שואל אם זה משהו מובנה בהיפה סרבר, או זה משהו שאנחנו צריכים לייצר בעצמנו. את החלק של האפליקציה אין שום קשר. לא את החלק של האפליקציה. את החלק שמבחינת חיסיון, שאני יודע שאני מחר נגיד הולך ל-FDA, אז עבדתי לפי כל הכללים, זאת אומרת, הקישור... אין דבר כזה היפה סרבר שאתה אומר, אני רוצה היפה סרבר לגוגל ונותנים לך היפה סרבר. אתה צריך לעמוד ברשימה של תנאים, ואתה אז אתה מוגדר בתור היפה סרבר. אני יודע, אור, תקשיב רגע לשאלה, השאלה שלי אני יודע, אני מנסה רק לחדד. אני שואל אם אתה מכיר את התהליך, של בניית הלינק באופן כזה, הרי אנחנו לא הראשונים שעושים את זה, שאנחנו מכניסים דאטה לתוך הלינק כדי לייצר את ה-ID. כל מה שאני שואל, אם אתה מכיר את הפרוטוקול הזה, ואנחנו לא צריכים לייצר משהו שהוא פרופיירטרי. זה מה שאני מנסה להגיד. אני לא מכיר, זה ידרוש מחקר מסוים. זה מה שרציתי לשמוע, רציתי לדעת, כי אני לא רוצה לייצר משהו... אין בעיה, עופר, בסדר. שהוא פרופיירטרי. בסדר. זה ידרוש מחקר, זה התשובה. זה ידרוש מחקר. אוקיי, זה בסדר, הבנתי. אני לא צריך ללמוד את זה כדי להבין איך עושים את זה בצורה תקנית. יכול להיות שיש פה גם הצפנה, יכול להיות שיש פה מפתח. טוב, זה דברים שאור מכיר אותם, אבל אין בעיה. אבל רק אני רוצה לדעת שאנחנו הולכים במשהו שאני לא ממציא גלגלים. זה כל מה שאני רוצה לדעת. אז כן, ברגע שיהיה לנו את הדבר הזה, אז ברגע שנלחץ על קונפרם, ניצור את הפציינט. אני רוצה לדעת שאני קומפליינט. זאת אומרת שמחר בבוקר שואלים, עשית ככה, אמרתי, כן, אני קומפליינט, זהו, עושים וי, על הקטע של האבטחת מידע. הוא מצא. יפה, זה מה שרציתי לראות. אלא אם אתה רוצה לעשות את זה עכשיו, כי אין לנו בעצם אפליקציה או משהו. לא, אני רוצה שאתם תרשמו את זה, כרגע זה מספיק לי. תראו, אם אני אחליט שאנחנו עושים אפליקציה, אם אני אתן לכם זמן לעשות גם את האפליקציה שלנו, כאילו לקח את האפליקציה הבסיס של מה שעשו. באייפון זה גם לא אמור להיות כזה...
לא מספיק להתמצא, זה גם יתרון. כי לא יהיה לנו אייפון בקלות, עופר, אם אנחנו נבנה את זה. אני יודע, אני אומר עוד פעם כרגע, אני מדבר בלי אייפון, כאילו לאנדרואיד בלבד, אם ניקח את האפליקציה, את הבסיס כאילו של מה שעשיתי עם אורי ואתה זוכר, וסמיון. טוב, כן. לא משנה, נבנה את זה אפילו מההתחלה, אבל לא משנה, זאת אומרת שהעקרונות הם אותם עקרונות, ואז יש לי מערכת מושלמת, יש לי מצד אחד קליינט, יש לי סרבר, אני יכול להדגים הדגמה מאלף עד תף. אני יכול להראות, הנה פתחתי לקוח, הנה הוא עכשיו הלך, הנה הדאטה שלו הגיע, הנה אני רואה אותו. עכשיו, שאלה נוספת, האם יש פה עניין של בולד, שבו אתה יכול לצבוע לי לקוחות שהם unlabeled בבולד, או שזה לא עובד ככה? בולד, אתה יודע, כמו באימיילים. לא, אין לנו כרגע. זאת אומרת, רק הקטגוריה עצמה, unlabeled, כאילו זה בולד. כן, היא הפילטר היחיד, ויש פה את הסורטינג הפנימי של... הבנתי, אבל אין לך יכולת תצוגתית של להציג לי את ה-unlabeled בבולד. אתה לא יכול לבחור לי את כל השמות במצב בולד עכשיו. אפשר, אבל אם כבר לחצת על unlabeled, אז הוא יציג אותם פשוט את כולם, אתה מבין? לא, זה סוג של עוד פעם, תשמע, מה שאני מנסה להסביר, זה ברור לי, אשרף, תצא מתוך הנחה שאני מבין. תצאו מתוך הנחה שאני מנסה לחדד ניואנסים. אני טוען שזה מצב פסיכולוגי. כשאתה נותן לבן אדם, כאילו, במצב שזה בולד, זה כבר שנים שאנשים יודעים שהוא רואה משהו בבולד, זה משהו שצריכים לטפל בו. אתה מבין? בולד זה משהו שעוד לא קראת אותו, לא טיפלת בו. כבר 30 שנה שאנשים, 20 שנה לפחות אנשים מכירים את החוקים האלה. כל מה שאני מנסה להתבסס, אני מנסה כמה שפחות להמציא דברים שהם שלנו, וכמה שיותר להתבסס על חוקיות שאנשים כבר מכירים אותה. זה כל החוכמה. ככל שאתה קיים יותר טוב. זה גם חוקיות שאנשים מכירים גם מהאימייל. נגיד שיש לך אינבוקס ומופיע לידו אחד, זה אומר שיש לך אינבוקס חדש, אותו דבר ב-unlabeled. לא, אבל אנשים רגילים לבולד. הבולד זה בצורה חד משמעית, לא משנה באיזה סורטינג אתה נצמא, גם אתה בתוך העול. דוגמה, אתה בתוך העול. אז בתוך העול, אם אני עכשיו רואה, בתוך העול, נגיד בחרתי עול, אז את אלה שהם נמצאים במצב unlabeled, הם יופיעו בבולד. אפשר לעשות את זה, הכל אפשר לעשות. לא, השאלה היא עד כמה זה מסובך להוסיף לי את הבולד. אני לא בולד, אנחנו נוסיף משהו שידגיש אותו, כאילו, אין בעיה. נגיד נוסיף איזה אייקון לידו או משהו, אני יודע. לא, אני שואל בולד, אני שואל ספציפית על בולד. כאילו background אחר? בולד, אתה לא יודע מה זה בולד, להגיד לו בפונט עצמו, לעשות פונט בולד. זה כבר בולד, אם אתה רוצה לעשות בולד, אתה צריך לעשות בולד לרקע שלו, ולא לשני. אתה יודע מה, תעביר אותי רגע לאוטלוק. מה, אתה לא רואה איך באוטלוק אתה רואה את המייל באוטלוק, בג'ימייל, במה שאתה רוצה, תעביר לי משהו, מייל שקיבלת, תסתכל שאתה רואה מייל שלא קראת אותו, הוא מופיע בבולד. נכון, אבל הבקגראונד שלו מופיע בבולד. לא יודע, אני כרגע רואה את זה לא משנה, עופר, בסדר, אני הבנתי, אתה רוצה שיהיה ייחודי, אפשר לעשות את זה, שיהיה ייחודי, והכל רק עניין של זמן. אוקיי, הבנתי, אז בצד, אבל רק תרשום את ההערה אותי, כי זו הערה חשובה לי, כאילו בהקשר. אין בעיה. אוקיי, הלאה. אז זה ה-Ad-Patient, כבר הסברתי לך איך זה עובד. יש לנו פה, ברגע שאתה לוחץ על פציינט ואתה רוצה, נגיד, לעדכן לו פרטים, אז נגיד, לא יודע, שנת לידה או משהו, אז אתה יכול ללחוץ... רגע, זה לעדכן הבנתי. תראה לי עכשיו, אני רוצה לראות האם הערכים מתעדכנים בהתאם לפיישנט. תיקח נגיד את איזשהו בחור, האם אני רואה את הג'נדר שלו, את המייל שלו, את הברס שלו? הנה, למעלה, עופר. ג'נדר מייל, birth date 1980, ואת ה-ID שלו 15. אז יש רק, איפה המייל? הוא מייל, הבנתי. ג'נדר, מה זה? ג'נדר, הבנתי. זה רחוק מאוד. הבנתי, עכשיו זה בלבל אותי לגמרי. לא, כשמסתכלים על זה פעם אחת, אז מתרגלים לזה. למה אבל לעשות כזה רחוק? למה אי אפשר... הג'נדר נקודותיים, אחרי רווח לשים מייל, למה זה צריך להיות כזה מטומטם? בסדר, אז זה אמור לתפוס את הכל, אבל אם זה מפריע כל כך... לא, אין לי בעיה שתעשה טבולציה. אם אתה כל כך רוצה, לא אכפת לי שתבר די תשאיר אותו, אבל אחרי הנקודותיים לא קישרתי, הראש לי, זה היה מרחק גדול מדי, עכשיו אני מבין. אנחנו נסדר את זה. תקשיב, אתה צריך לעשות כל מה שאנשים רגילים אחרי נקודותיים, יש רווח אחד, ואחרי זה הדאטה. אל תשנה להם את זה, עובדה שגם אני התבלבלתי, לשנייה. אוקיי, אז אנחנו נשנה את זה, אנחנו נתקן את זה. אז רגע, אבל יש פה רק 3 פרמטרים, איפה השאר? נכון, מה עוד אתה צריך? מה חסר? שאר הפרמטרים שקשורים לקטגוריה. כמו מה? כמו היוזרניים. הנה, למעלה, יוסי.
אז הבנתי, הוא מופיע פה, אוקיי. מספר סשנים מופיע פה. הכל מופיע פה. אוקיי, לא, זה בסדר, אני שואל, רגע, יש לי ג'נדר, יוסי, שנת לידה, ג'נדר, יש איזושהי קטגוריה שהוא שם, נגיד, סתם אני אומר, אני יודע מה, איזשהו קישור כאילו לתיק הרפואי, כאילו, אני יודע מה, חולה סכרת, משהו, לא, אין לנו כזה, זה לא... לא, לינק שמאפשר לך לראות את התיק הרפואי שלו, כאילו, בלי שזה יהיה קיים. תשאל את אור מבין בדברים האלה, תשאל את אור כרגע. שמה, עופר? מה השאלה אבל? השאלה היא, האם בתוכנה אנחנו יכולים לייצר לינק למידע, שזה כאילו נגיד תחשוב שזה התוכנה העיקרית שהרופא משתמש בה, אוקיי? עכשיו הוא רואה את החולה, הוא רוצה לראות נגיד איזשהו רקע, כמו שהראית לי את ההיסטורי, שזה מצוין, מעולה, אני רוצה לראות נגיד אם יש לי יכולת לראות בלינק, סך הכל היסטוריה רפואית. אם יש שיתוף פעולה של הבית חולים והוא יספק לנו API שיוצר את הזה, אז נשים פה את הלינק, אין בעיה. הבנתי, אתה אומר, אבל אין לנו משהו כרגע מובנה. לנו אין את הפרופיל או את הרקע הרפואי. צריך להבין מול מה אנחנו עובדים כדי לבנות כזה דבר. הבנתי, אבל לצורך העניין, בסך הכל אם אני נניח ארצה להרחיב את הדאטה, אז לא תהיה בעיה להכניס את זה אצלנו גם. אם זאת תהיה התוכנה הראשית. נגיד, נוסיף פה, ליד patients, נוסיף medical history או משהו, ונציג הכל שם. זה לא בעיה. לא בעיה. אוקיי, בסדר, הבנתי. אז זה בסדר. עכשיו, יש איזשהו נתון שהיה בשורה של דימה, שהוא לא בא לידי ביטוי פה? כי הרי בשורה של דימה... לכל מה שיש לדימה יש לנו. אין שום דבר אחר שיש לדימה. לדימה אין משהו מעבר למה שכתוב פה בשורה למעלה, נכון? לא. העתקנו אחד ל... מצוין, מצוין. תשמע, בסדר גמור, זה בדיוק מה שרציתי. כרגע לשלב הזה זה בדיוק מה שרציתי. כן, גם אתה יודע, אנשים מתחילים לעבוד על זה, אנחנו מקבלים, אתה יודע, מין חוויית משתמש, ומשפרים עם הזמן. עכשיו תגיד לי משהו רגע, איזה משמעות יש לסקרול? למה אני צריך פה סקרול מצד ימין? פה? מצד לא. פה? מצד ימין. זה בגלל החלון קטן ביחס. כי חלון קטן ביחס למה שנכנס. אם עושים F11 אז זה נכנס. אוקיי, תעשה לי רגע סתם דוגמה שאני מבסוט. יופי. אבל אם יהיה לך פה יותר מדי, נגיד אם אני אלך לשימון. יכול להיות שיש אפשרות להגדיר לטיימליין שהוא לא... אני הייתי שמח שזה יהיה בברירת מחדל, כאילו, שאתה רואה את הכל, שאין צורך בסקרול. דוגמה מקודם, מה שהלך לי לאיבוד זה הטיים במינץ, לא ראיתי אותו, וזה בלבל אותי, כי לא ראיתי מה היחידות. כן. אתה יודע, כי ניסינו להכניס כמה שיותר בתוך הדבר. לא, זה מצוין. תקשיב, זה מצוין. העניין הוא שאני רוצה להבטיח את זה, שבברירת המחדל, בן אדם תהיה לו תמונה מסודרת של כל הדאטה הרלוונטי בלי סקרולים. כמובן שהסקרול מצד שמאל של השמות הוא יהיה, אבל ברגע שנכנסת לתוך דאטה, אתה לא צריך סקרולינג בדאטה הפנימי. בסדר גמור, עופר. זה מאוד חשוב. בסדר גמור. עכשיו, מה זה הדיאגנוסטיק? תלחץ לי רגע על דיאגנוסטיק, יש פה כפתור. זה רק הטייטל, דיאגנוסטיק, אז אתה בוחר. עוד פעם, בסדר, אז תעשו את זה רק, הבנתי. מה, עופר? זה נראה כאילו כפתור נפרד, אתה לא מקשר שהדיאגנוסטיק קשור ל-unlabel. איך זה כפתור? זה טקסט. אז זה נראה, יש משהו underline אני אשים לך נקודותיים, טוב, אני אשים נקודותיים. זהו, לא, אבל שמת מין underline מתחת, שהתחושה היא כאילו בזה כפתור. אני יכול לראות underline אם זה מפריע לך. בטח זה מפריע, תשים נקודותיים, ותעשה את זה צמוד, כמו שאמרתי, בטח תשמע, זה ישר יטעה אותי. אני ראיתי מין אנדרליין כזה מתחת, בעין שלי כבר זה היה נראה לי כמו כפתור, השלמתי כאילו את המלבן בעצמי, ציפיתי שתלחץ על זה משהו. טוב, אז אני אוריד את האנדרליין, אני אשים נקודותיים ואני אנסה לקרב אותם, כמה שאפשר. וגם את הג'נדר ואת הברט ואת ה-ID. אני אעשה את זה. עכשיו, בשם עצמו, תרשום name נקודותיים. לא. למה לא? כי זה עופר, כי זה ברור, בחרת את יוסי, מופיע פה יוסי. זה לא ברור, זה לא ברור בכלל. לך זה ברור. תראה, פה כן שמת לי בול. לרשום name נקודותיים יוסי? כן, בוודאי שזה name נקודותיים יוסי. לא. מה פתאום הוא אומר? מה זה עוד יכול להיות? מה זה עוד יכול להיות? שזה הכלב שלו קוראים לו יוסי?
אני חושב שזה מיותר לשים name נקודותיים. תראה, מה שכן אני רואה פה שיפה, שאתם יודעים לעשות בולד. הנה עובדה שעשיתם את זה פה בולד. יוסי הוא מופיע בבולד או בגודל אחר של פונט. אז אתם כבר יודעים לעשות את זה. מצידי... עופר, אין בעיה, אפשר לקחת את האלה ש-unlabeled ולנגיד לעשות להם רקע אדום בהיר כזה. לא, לא רוצה רקע אדום בהיר, אני רוצה נגיד תגדיל את הפונט בעוד אחד. זהו, זה כמו בולד מבחינתי. טוב. נגיד הפונט שלך הוא 10, תשים לי את הבולד ב-11. בסדר. פשוט זה חשוב לי להצמד לכללים שכולם מכירים אותם. אם אני משנה את הרקע לדוגמה, אז זה כבר חוק שלי. ואז הבן אדם צריך ללמוד שהרקע האדום זה כאילו אנזר. לא, אני אומר יש חוקים בינלאומיים, איפה שיש חוקים בינלאומיים אני רוצה להצמד עליהם. זה כמו שאמרתי לכם מקודם לגבי הנושא של ההיפסרבר דוגמה, שאני לא רוצה לקחת תקן שהוא פרופייטרי, אם יש כבר משהו שעשו אותו. כן, בסדר גמור. בסדר? בסך הכל נראה נהדר. זה מה שיש לנו. אתה יכול להפסיק את ההקלטה. טוב, אני יכול להפסיק את ההקלטה, מצוין. עכשיו בואו נדבר על דברים אחרים.